בית המשפט האריך היום עוד בשלושה ימים את מעצרו של אמיל אליהו, תושב אור עקיבא, שנחשד בחטיפת בנו. נראה את התיעוד רגעי מעצרו של האב בשבוע שעבר, אחרי כמה ימים שהמשטרה חיפשה אחריו ואחרי בנו שהיה עמו, הנה הוא שרוע על הרצפה כשהשוטרים רוכנים עליו. הנה קטע. שלום, כאן אליהו אליאור, הילד שנהדר. ואני בכלל לא נהדרתי, סתם מדברים, סתם שטויות. אמא הכל מספרת לכולם. אני בעצמי יצאתי, ברחתי מהבית, וזה לא פעם ראשונה שאני בורח מהבית, וברחתי מהבית, והתקשרתי לאבא שלי כי כבר נמאס לי ממנו, זהו, אין לי כוח יותר, זהו, נמאס לי. ואני רוצה לבקש ממכם משהו. אתם בבקשה בשבילי יכולים לעזור לי לחיות עם אבא שלי. עורכת הדין מורן סמון, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. מומחית לדיני משפחה. זה קטע קשה מאוד, הסרטון הזה, צריך לומר. ואני קודם כל רוצה לשאול אותך, איך אבא הופך להיות חשוד בחטיפת הבן שלו? יכולות להיות כמה סיבות. הסיבה הראשונה זה כי הוא חטף את הבן שלו. Mm-hmm. הסיבה השנייה היא, זה כי יש מערכת יחסים שהיא מאוד מורכבת אחרי הגירושים, שהמערכות המשפטיות והמערכות של האכיפה ומערכות הרווחה לא יכולות לספק פתרון מספיק רגיש לסיטואציה, עד כדי כך שילדים נופלים בין הכיסאות, שאלימות במשפחה נופלת בין הכיסאות, שתלונות שווא נופלות בין הכיסאות, ונוצרות לנו תופעות מאוד מאוד גדולות שלצערי הרב רק הולכות ומחמירות, כי אחוזי הגירושים הולכים וגדלים. כל הנושא של היישוב סכסוכים במשפחה לא מקדם. העובדה שההורים לא מקבלים את הטיפול אחרי, לא מקדם אותם, הם לא מקבלים את ההדרכה ההורית, וזה מביא למצבים כאלה. אני לא מכירה את התיק אמנם בצורה, באופן אישי, ולא קראתי פרוטוקולים, אני מסתמכת על מה שכתוב בתקשורת, אבל עיקר הסכסוך פה הוא על טובתו של הילד. וכל אחד מושך מצד, והילד פה נקרא באמצע. ואיזה חשיבות, אם בכלל, יש לרצון של הילד, כפי שהוא מיטיב לבטא אותה בסרטון הזה שמופץ ברחבי הרשת, סרטון אגב של 4 דקות, שהבטן מתכווצת מלשמוע אותו, יש איזושהי חשיבות לרצון של הילד שאומר, אני רוצה להיות עם אבא? קודם כל, אני חייבת להגיד שאני חושבת שזה היה שגוי לפרסם את הסרטון הזה, דבר פה בילד. לילד הזה יש חיים אחרי זה. הוא יגיע לבית ספר, אנשים יזהו אותו. אני לא חושבת שזו הייתה המטרה של הסרטון, אבל זה הסייד אפקט, זה האפקט שזה נותן בסופו של דבר. עכשיו, אבל מעבר לזה, החוק תוקן בשנים האחרונות, ולבית משפט יש שתי אלטרנטיבות היום. שופט יכול לשמוע ילד, כל עוד הוא יכול לבטא את הרצונות שלו, השופט רואה אותו בחדר שלו, לא באולם, לא בנוכחות ההורים, ויכול לנהל איתו שיחה ולהתרשם. דרך נוספת זה באמצעות יחידות הסיוע. יש שם עובדים סוציאליים עם הכשרה לדבר עם ילדים, והם אלה שיכולים לדעת מה רצונו של הילד. עכשיו, כך או כך, אפשר היה לשמוע את הילד. הילד הזה תקוע באמצע, אז מצד אחד אנחנו לא רוצים לחשוף אותו להליכים המשפטיים. מצד שני, הוא לא יכול להימלט מהם. טוב, בואי נראה עוד קטע מאותו סרטון. הפעם כשאבא מדבר בו, בואי נראה את הקטע. זה שערוריה מה שקורה, ועם כל ההוכחות ועם כל העובדות שיש לי. כל מה שעשיתי וכל מה שאמרתי, אף אחד פשוט לא מקשיב לי. אני לא חטפתי ולא גנבתי אותו. לא. הוא לא פעם ראשונה כבר בורח מהבית ומתקשר אליי. אני אבא שלו, ואני חייב לעזור לו. ואם גם אני יודע שברגע שימצאו אותנו, אני אכנס לכלא ואני אעצר. אני מוכן לעצר. אני מוכן שיעצרו אותי ולהיכנס לכלא. אני מוכן על הכל, ואני אלחם על הבן שלי עד סוף חיי. מורן, אני קורא הרבה תגובות של גברים גרושים ברשת לסרטון הזה, במיוחד לדברים האלה שאומרים, היחס של המערכות כלפי הגברים, הנה הביטוי לכך בדברים האלה ששמענו את אותו אדם אומר. אז אמנם יש לנו שיפור, יש הרבה יותר פתיחות, באמת מכירים יותר במשמורות משותפות וברצון של האבות להיות שותפים מלאים בגידול הילדים, אבל לא אחת אנחנו נתקלים גם במצבים שבהם המערכת לוקחת באופן אוטומטי את הצד של האישה בגלל שהיא אישה. ואני חושבת שאם אנחנו כנים עם עצמנו ובאמת באים לטובת הילדים, אז זה לא משנה אם זה אבא או אמא. כל עוד הם נמצאים בקשר, כל עוד זה הורים נורמטיביים ומטיבים שישארו בקשר. אבל השאלה היא איפה הגבול של הפעלת הכוח כלפי אותם גברים, כשאנחנו רואים גם את תמונות
מעצר, כאילו מדובר, אני לא יודע מה, במחבל ובאמצע הרחוב, זה פשוט מטורף לגמרי. זה הרגיש לי חצי או-ג'יי סימפסון. באמת, זה פשוט, וזו גם לא חטיפה. החוק קובע ששני ההורים הם האפוטרופסים של הילד, אלא אם כן בית משפט קובע אחרת. ההורה הזה נמצא, לפי מה שהבנתי, בהסדרי שהייה מורחבים, כמעט במשמורת משותפת. הוא נמצא נורמטיבי ותקין כדי לקיים קשר הורי של כמעט מחצית מהזמן. אז לבוא ולומר שההורה הזה חטף את הילד, זה לבוא ולומר שהאפוטרופוס נהג בניגוד לטובתו של הילד. במקרים כאלה, אם זה נכון, צריך לשלול לו את האפוטרופסות. אבל אם לא, אז צריך גם לטפל בצד השני ולראות אם הוא הפעיל את כל המערכות כדי להשיג יתרון דיוני כזה או אחר. אוקיי. וזה לא פשוט בכל מקרה. עורכת הדין מורן סמון, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה.